אני יודע למה את ערה עכשיו, כי את יושבת וחופרת לעצמך את הצורה. בגלל זה את לא מצליחה לישון, כי את נמצאת במערכת יחסים שהיא לא טובה לך, שהיא אביוסיבית לך, ואת לא יודעת מה לעשות. או שאת חולמת על מתי הוא יגיע, או על האחד שלא רוצה אותה, ואת אומרת, אם היה לי אותו, הייתי מאושרת. ואת עכשיו בדיכאון, ומרגישה קורבנית, ולא מצליחה לישון, וחופרת כל הזמן על מה היה, אילו, אילו היה אחרת. אז החיים קצרים. אבל את צריכה להגיד לעצמך, אני חייבת לעשות את הצעד עכשיו, החיים עכשיו, אני צריכה להיות מאושרת עכשיו, אני צריכה לזוז עכשיו, וידיף שאני אקום. ויצא מהבית, בלי כסף, גם אם אין לי כסף, גם אני לא יודעת לאן אני אלך, גם אם אני לא יודעת ללכת, אני אמצא מישהו שיעזור לי, יש בחוץ עזרה. קומי ותלכי. ואם את לא מסוגלת לקום וללכת, כי גם זה בסדר גמור, ואם את לא מסוגלת להתנתק מהמחשבה שאיתו אני אהיה מאושרת, אז עכשיו... עם המחשבה הזאת, תעשי צעדים למען עצמך. תתחילי להשקיע בעצמך. זאת אהבה עצמית. תתחילי להשקיע בעצמך צעד אחד קטן. גם אדם שנמצא בכלא, שמתחיל לחפור מנהרה, ועושה כפיפות צמיחה, ומתכונן לבריכה שלו, כבר עכשיו הוא יותר מאושר. הרגע הזה מתחיל להיות בהיריון עם העתיד. כלומר, זה שאני שם הר שאליו אני הולך לטפס, כבר הצעד הזה, הצעד הזה נהיה יותר מאושר. אז עכשיו תתחיל את הצעד הזה. תשקיעי בעצמך, תתחילי להתמודד עם הפחדים. מה מפחיד אותי מלוותר עליו? מה מפחיד אותי מללכת? מה מפחיד אותי מלוותר על החלום שאף פעם לא קורה? מה הפחדים שלי? ואני אתחיל לתת להם תשובות, ואני אתחיל להיות האישה שאני רוצה להיות, ואני אתחיל לחיות את חיי. כרגע גם אני לא יכול ללכת לשום מקום. אני אעשה צעד אחד קטן, היום בבוקר. אני אלך לספורט, אני אעשה מקלחת טובה, אני אכבש יפה, אני אשתול כוס קפה. זה המון. צעד אחד קטן ייצח את התחושה שהכל בסדר, והרגע הזה יתחיל לי לגדול לך ולהיות בהיריון של העתיד שהוא יכול להביא לך ופתאום עכשיו את מוצאת את עצמך מחייכת אל היום גשם הנפלא הזה ומרגישה שהתחלת לזוז לב העתיד שאת רוצה אבל כבר ההווה נהיה מצוין אז אני כאן בשביל להגיד לך את זה תעשי את הצעד הקטן הזה ולא משנה מה המצב שלך תשקיעי בעצמך